הולך לעשות עבודה על גלוי ונסתר. אז אני עשיתי עבודה, שמתי תמונה שלי על הקיר, צילמתי את עצמי, ככה, ואז הדבקתי את זה ב-A3 על קיר. בעצם דיברתי על מה, מה שקורה באמנות רחוב, שיש את העבודה עצמה של האמן, שכאילו, שתמיד באמנות רחוב מנסים, כאילו, שהכל יהיה נורא מוחצן, ולא להישאר בגטו של הגלריה, ושזה יהיה לכל הציבור והכי גלוי לכולם. ואז יש את האמן מאחורי זה, שזה כאילו, זה תמיד בן אדם אנונימי, ולא כמו בגלריה שרשום שם ליד זה, ו... אבל... דבק. שלך? כן. האוטו? כן.